שמי משה קול, אבל מכירים אותי במחלקה בתור שיפו. פרופסור לכימיה באוניברסיטת תל אביב, בבית הספר לכימיה. תחומי המחקר שלי הם כימיה אי-אורגנית, כימיה אורגנית, קטליזה, ובייחוד הכנה של פולימרים. אנחנו מכינים קומפלקסים של מתכות, ובדרך כלל מה שאנחנו עושים איתם הוא להשתמש בהם באמת בתור זרזים. אז הזרז הזה יכול להיות בעל פעילות יותר גבוהה, הוא יכול להיות בעל סלקטיביות יותר גבוהה, ודרך זה הפולימר שאנחנו נקבל יהיה בעל תכונות שאפשר לקרוא להן תפורות על פי מידה. לדוגמה, פולימרים שיהיו ידידותיים לסביבה. המשכתי למדע החל מלימודי התיכון, כימיה קסמה לי בתיכון. למעשה הקסם לא פג מאז ועד היום. מה שמעין אותנו זה היכולת הכנה של חומרים חדשים. עבורנו זה חומרים שהם זרזים, זה חומרים שיודעים לעשות משהו. אני יצרתי מכונות. כבר בלימודי התואר ראשון הייתי מעורב באחת מקבוצות המחקר. האווירה שמאוד אהבתי פה בקשר בין אנשי הסגל הבכיר לבין הסטודנטים גרמו לי להמשיך פה. התחביבים שלי משתנים, אבל אחד התחביבים שמלווה אותי כבר הרבה זמן, ואני חייב להודות שלא הגעתי בו להישגים גבוהים במיוחד, הוא להטוטנות, ג'אגלינג, אני יודע להטט שלושה כדורים, למעשה את התרגילים הבסיסיים אני יודע, את היותר מורכבים אני כבר לא כל כך מצליח. אני חושב שלהרבה מדענים זה ככה. בין עולם התחביב לעולם המקצוע, הגבולות מאוד מטושטשים.